אקולים האינדיה, אילת, מבקש רשות התנעה, מחנה מספר 10 להקפות. איפה ויקטות? אני לא רואה. כן, גגות אדומים כאלה, מלא, איזה 10-12 בתים. אני רואה איזה חולקים כאלה. ואני רואה את השוברי גלים, זה אחרי השוברי גלים? שוברי גלים אני לא יודע, משהו עם הקאנטרי, אבל את הקאנטרי אף פעם לא מצאתי בפועל. אני עם השוברי גלים פה. אני פונה תמיד בשני. כן, אני עכשיו גם מתחיל פה טיסה פה ב... טוב, אני נכנס לטלפיינל. זה מוקדם? אתה עושה לריבוע? קניתי יותר מדי אתם עדיין כאן? לא, אנחנו לא כאן. כן. חשבתי שמישהו נשאר כאן. אוקיי. בוא נראה איך היה בפלאט אנלייז. שנייה, אתם עדיין בעצם בשדה דוב? עכשיו עשיתי בשדה דוב בול את ההקפה שלך. בול. כאילו, עשית בשדה דוב את ההקפה של חיפה? כן. אקולים האינדיה בקשר 0-3 להמראה להקפות באילת. אלה יש פיקוח? לא. למי מדבר? יוניקום. עומר, אני עם 45 שניות שלך פה עם סטופר. סתם בשביל לצחוק. לא, אל תשים 45 שניות, תשים 17 שניות. כאילו, אני לא יודע, בהתחלה אמרו 45, לא יודע מה אמרו, טוב, אני מסיע. אז כמה בקיצור? אה? 17 שניות בערך. 35 שניות. מה? לא, כלום, אני פונה לי עם הרוח. תגידו, אתם בשדה דוב עכשיו? אני בשדה דוב. במני. מי עוד? סבבה. מי עוד בדן? מי עוד ב... אני בזה. אקולים האינדיה, ממורי 0-3 באילת. אני מסיע ב-40 נוט. באים קשר הסעה, איזה יופי. אחרי גדיל, 1,300 קשר, אני לא מבין. 1,300? רגל. אקולים האינדיה, בעד. כן, חשבתי 1,300. זה בערך מה? עם הרוח, אני צריך להיות 800. לא, זה מה? אלי, תקן אותי אם אני טועה. מה שאלת? לא, כי הוא אמר בהתחלה 1,300... נו. רגל. קשר, זה רגל. לא, קשר. אז אמרתי, מה זה? זה מה? מה זה 1,080 קילומטר לשעה? אז כן, עברת את ה... אז אם זה היה אלף, מה שזה לא יהיה... אם אני לא טועה, מח זה משהו בסביבות 650 קשר. לא סמינס. או הרגע אמרו לך שזה לא. לא, בקילומטר זה 1,250, משהו כזה. תעשה חשבון שמהירות הכל זה 300 מטר לשנייה, כפול 60 כפול 60, אתה מגיע למהירות. מי היה המסלול?
אני מעלה לנות יוצא לצולבת. מי זה מעליי? אוסקר מקסיירה. אוסקר מקסיירה, שלום. שלום. יש לי הרגשה לא טובה. שלום. אין לי משהו אחר. להתראות. שלום ולהתראות. בוא נסתכל ימינה, אני רואה את הבית שלי מכאן, אני רואה את הבית שלי מכאן. אז אולי תתנגד בו, אז לא אין לך בית. אבל זה סימולטור. אז לא אין לך בית בסימולטור. אבל בטריינינג אתה קופץ, אתה לא מתרסק. אז לא אין לך בית בטריינינג. אבל בטריינינג אתה לא מתנגש, אתה עובר דרך זה, חכמות. תסתכל הולכים להרוץ לך את הפלאק אמנלי. איפה אתה ברחת? איזה מקום? תסתכל טוב טוב מבמה, משמאלך כזה קצת כזה. אורח מיוחד גם. דלת לי מקילה. כן, בטח. בוא נתכנס. נראה מה יקרה. מה? תסתכל מבא. תסתכל מבא. לפי הצבעים של הערים. טוק. תסתכל מבא. טוק טוק. היי. מה לך הייתי? ראית? אני חושבת שאתה כזה גרוע. הכל עם האינדיה עם הרוח 2-1 באילת. הכל עם האינדיה. עומר, אתה נמוך. זהו, עכשיו קראת לגבי. לא קיבלתי הכל עם האינדיה? נראה לי שמישהו עשה פוז. אני? מייק נמלים הפיינל. עומר. מה? יש לי שאלה. מה? בוא נתאים את השאלה לתנאי השטח. איפה ברח? מי מעליך? לא, אני נוחת, אני נוגע. נו, עוד באמת, דניאל. זה עורך. אין לו תשיג אותי, אתה לא מבין? מה? אתה מכן לו תשיג אותי, אתה לא מבין? למה? בגלל שאני מתרסק לתוך הים. לא, אומר. אבל עשיתי אחלה קומבק, אז אני עכשיו מתנגש במני, אוקיי מני? טוב, אז מני, אתה מוכן להתנגשות חזקית זעם על ידי עומר? עומר, תסתכל מימינך. היי. כן, גם אני. זה נקרא התחמקות. אתה מתנגל את המני או מה? ממשיך בסלול רגיל, לא נוחת. עומר. הייתי כל כך קרוב ומתנגל. כל כך. בוא נטוס לבית שלך, תכוון אותי לבית שלך. אני מתכנן לבית ספר שלי. זה בית ספר של אותו דבר. נהרוג שם את כל הילדים, כולל אותך. אבל אני בבית מסרים בסימולטור. אני כל המורים, אתם תהיו מאוד שמחים. מאוד. מאוד מאוד. יאללה, תכוון אותי, נעשה שם התרסקות מאוד סגר. לא מצאת בית ספר שלי, וואלה. זה פנייה, כשזה ככה זה אומר שהסיבוב שלו... אם אתה בסדר שם הסימולטור? לא חושב, אבל נראה את הלונה פארק. אבל אמרת שראית את הבית שלך, אבל... נכון. באמת? רואים ממש את הבית? כן. וואלה. אתה בחיים לא תמצא אותי.
הנה, אני רואה אותך, אני מאחוריך ממש. ויש גם עיבוב כזה למעלה, האדום הזה. אני יודע. זה ממש קל למצוא לך. לא, עשיתי רק רבע סיבוב. אוסקר מייקס גירה. הנה, איפה הבית הספר שלו? זה? לא. אקולים האינדיה פיינל 2-1 באילת. רשאי למחות אקולים האינדיה. מבקש טאצ' אנד גו? טאצ' אנד גו אקולים האינדיה. נגיעה. רשאי לגעת אקולים האינדיה. יש עכשיו פורס, אני אפשר למחות. זה חצי אנקונדה, ראית? מה? ראית? זה חצי אנקונדה, זה לא שלמה. כן. לא התעסקתי. מה אני עבור מעל מגרש הבייסבול? אין, אין מגרש כדורגל. אני עובר מעל מגרש בייסבול. אתם מעל הלונה פארק? כן, אנחנו יושבים את האנקונדה. אני נמצא מעל הספורטק. עומר, בוא ננחת באיזה נתב"ג. איזה יופי של ספיינל. איפה אתה בורח? אני נוסע לספורטק. איפה זה ספורטק? אין לך מושג, אה? אני רואה אותך. לא, אני רוצה לעשות את הסרה מעל המשחק הראשון של הליגה בבייסבול. עם הרוח 800? מייקי מדהימה. מספר אחד זה מייקי. ואני נכנס אחר כך למספר אחד? לנחיתה ברידי. מייקי. כולם תלחקו כי אנחנו רוצים לעבור. 87 דקות עכשיו, איזה קורס. אקולי, מה אם תהיה באוויר? אתה לא רואה אותי, נכון? עומר. אני מקווה שיהיה לך חיים ארוכים. אני קורא אותו. קדימה, דבר את הידי. אני מרות מקס 30, אתה לא... לא. הייתי ל-900. לא נורא. מה הצלחת? היום הסומך בחיי. מה הצלחת? הצלחת כלום. כלום? כלום. אז בוא נתנגד בפנחים. איזה שתיכם ביחד נוחתים או שנדמה לי? אני רואה אותך מעם הרוח. יואי, זה פספס אותי. חכה, אני מזדקר. אני כזה. הזדקרות קלאסית, תשמע את התוכל. ייין. אין לו כזה כלום. קיט. בוא נעשה לוק. קפצתי. לא. עכשיו אני רודף אחריך. בוא נעשה מוד של התרסקות, אפשר להתרסק. איפה מייק לימה לימה? היי, המים הקרים. המים הקרים. עומר, תסתכל עליי. כמעט פגעתי בך. איפה אתה? איפה שהוא? הייתי שמח אם הייתי פוגע בך. אה, אתה באים הרוח? Where is the final? אתה בפיינל מני? עכשיו מגיע לפיינל? אני רואה אותך באים הרוח. אני בצעי בבסיס. בבסיס משהו כזה. עומר, איפה בונים לבסיס? בשובר גלים השני? כן. ואני קרוב יחסית. איפה עומר עומר עומר? עומר עומר עומר. בוא ניצור עליי עומר. היי, עומר. לא. פטוס ישר. פטוס ישר כמו שצריך. אה? אין לך. פטוס ישר. איפה אתה? היי ישר. היי, מה זה? אני עושה סיבובים שביעו עצמי. לא מגיע. לא, תגיע, אני בעיה. יייקס, כמעט. איפה אתה? אתה מזדקה לתוך הים. חוחץ בקן. שם נמחוק. אפשר ללחוץ מייקים. לימה. איפה שהתרסקות? אקולי מהאינדיה עם הרוח 2-1 באילת לנחיתה. אקולי מהאינדיה.
מספר אחת אקו למאינדיה. מספר אחת אקו למאינדיה. אקו למאינדיה מספר אחת. מה יקנה מלימה? פנה את המסלול במהירות. אבל אתה בשדה דוב, מה יקנה מלימה? אני מאחוריי, לא? למה אתה הורס אומר? תסתכל אהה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 ה
אקולים האינדיה, מסלול פנוי. אתה צריך להגיד דלטה, לא? בשדה דוב. אני באילת. אה, אתה באילת כבר. אלי, איך סדרו לך את אילת? אתה עוד לא הסברת לי. את הסינרי. היה הרבה בלגן עם אילת, עם הסינרי ועם הסדר שלהם וככה. עד עכשיו לא מצליח שם לטוס. אני איכשהו תיקנתי את זה עם חבר שלי. הכנסנו שם כל מיני קבצים וזה סידר לי שם בפתירות, וזה איכשהו סידר תפריני. אלת לגמרי דפוק, נגיד גם בפריפרד, אתה תראה אותו כזה מורם לגמרי, המסלול כזה דפוק כזה. יש כאלה, אני יודע שזה נשמע כזה... כזה, איך אני אומר את זה, אפשרי לתיאור, אבל יש שם כאלה כדורי אש בפריפר. לא יודע מי אמר לי את זה, אבל יש את זה, כן. טוב, שכה מאוחר מדי. רגע, רגע.